שלום לכולם, אני ג'קי ברוך, תודה שהצטרפתם אליי לסקירה השבועית. היום יום שלישי, ה-24 למאי 2016, וכהרגל לנו מדי שבוע, אני מנתח מניות ומדדים מובילים. בואו נפתח עם ניתוח על מניות מארצות הברית. על המסך אנחנו רואים את מערכת המסחר של שורטרד, וכמו שאנחנו רואים, המסחר עדיין לא התחיל. אני רוצה לנתח מספר מניות מארצות הברית. את טבע כבר ניתחתי בשבוע שעבר, סך הכל העלייה של טבע, אולי אני אפתח אותה כדי שנראה טוב יותר. העלייה של טבע כרגע אין בה כדי לשנות את מגמת הירידה, אותה היא החלה למעשה בתקופה האחרונה. ואם נסתכל אחורנית, נוכל לראות את הרמה החשובה שלה, כפי שציינתי את זה בסקירות האחרונות. אני מדבר על האזור של 53 דולר למניה. אנחנו רואים שעדיין לא הגיע לשם. גם אם היא תגיע לשם, עדיין זה יהווה איתות לשורט ולא ללונג. אז את טבע כבר ניתחתי לא מעט פעמים. בואו נסתכל על מניות אחרות. המניה הראשונה שאני רוצה להסתכל עליה, מניה שהיא לדעתי לשורט, מניה טיואן סמיקונדקטור, TSM, המקבילה טאוור שלנו. יש באמת ביניהם בסך הכל הבדל של עוד אחת. אז בואו נסתכל על TSM ברמה איומית. בואו נפתח, נקדים את המסך, ואני יכול לקבוע כאן רמה כרגע, רמה חשובה לטווח המיידי. בואו נוסיף פה קו אופקי באזור שכאן. זו פחות או יותר האזור שמהווה אזור לשורט על המניה. אתמול, כמו שאנחנו רואים, היא נגעה. באזור הזה אכן נוצאת איתות טכני לשירות המינויים למניות מארצות הברית. דרך אגב, השירות הזה הוא חינמי לחלוטין למשך 30 יום. אתם יכולים להירשם בכתובת שהופיעה כעת על המסך, לקבל אס-אמסים, התראות לאימייל, ובאמת לבחון את השירות הזה. אם אני אעלה על הגרף גם את מזרמת הכסף, מזרמת הכסף כידוע מציג עבורי את ההתנהלות בין הקונים לבין המוכרים, אז בואו נוסיף אותו על הגרף. אפשר לראות כאן את החולשה של המניה דרך מזרמת הכסף, כאשר המניה כל פעם קובעת שפל חדש, בעוד שעל הגרף, כמו שאנחנו רואים, זה לא בדיוק נראה כך. יש כאן איזושהי חולשה, והחולשה הזאת ביחד עם רמת 24 דולר ו-70 סנט למניה, בהחלט נותנת לנו כאן איזשהו פוטנציאל לשורט, כאשר שוב פעם מחיר הטעות הוא מאוד קטן, עד 2% מעל הרמה הזאת, במידה והמניה עולה מעל הרמה הזאת, כנראה שהיא כבר לא לשורט. המניה הבאה שאני רוצה להסתכל עליה היא מניית פייסבוק. בואו נפתח את המניה. פייסבוק מגיע כאן לרמה מאוד חשובה שלה, רמת 116 דולר, אחד שהיא נעצרה אתמול, היא רמה חשובה בזכות פער המחירים שאנחנו רואים כאן. פער המחירים משמש בעצמו כרמות תמיכה והתנגדות, לכן רמת הפער העליון, אזור ה-116 דולר, אמורה לשמש כתמיכה, ואנחנו רואים את מספר הפעמים שהמניה נשענה על הרמה הזאת ועדיין לא שברה אותו. חדירה לתוך הפער, קרי ירידה מתחת לרמת 116 דולר, תעלה את הסבירות לסגירת הפער, קרי ירידה גם עד אזור 108 דולר. מעצמת הכסף בפייסבוק לא נראה טוב, כבר הרבה זמן שהוא לא נראה טוב, למרות שהחברה מציגה כל הזמן דוחות פנומנליים עם רווחים מדהימים, אבל עדיין משהו כאן מתחת לפני השטח לא נראה טוב. לכן מי שנמצא כרגע בפייסבוק, ירידה מתחת לרמת 115 דולר למניה, אמורה להוות סטופ לוס, יציאה מהפוזיציה. המניה הבאה שנסתכל עליה, NVIDIA, סימול NVDA, בואו נסתכל על המניה הזאת, נגדיל את המסך. מניה מצוינת, מניה מצוינת, כך צריכה להיראות מגמת עלייה. אם נסתכל אחורנית, נוכל לראות את העליות במניה מאז אוגוסט שנה שעברה, עם עצירת ביניים כאן בנפילה של ינואר-פברואר בכל המדדים בארצות הברית. ולאחר מכן, תסתכלו איזה נסיקה יש לנו פה במניה, והפינאלה, ממש אנחנו רואים אותו עכשיו. בואו נתקדם לשבועות האחרונים. נוכל לראות את זה בצורה מצוינת, איזה עלייה מטאורית יש לנו במניה, מזרמת הכסף בהחלט מראה כל הזמן כניסה של כספים, אבל אני מראה לכם את המניה דווקא מההיבט של הקיצון, מכיוון שהמניה עלתה כל כך חזק במהלך השבוע וחצי האחרונים, מגיע הרגע שבו המניה עושה איזשהו תיקון יורד, שבו חלק מהאנשים אומרים מספיק, הרווחתי מספיק, אני רוצה לצאת החוצה, וברגע שזה קורה, אנחנו רואים איזשהו תיקון, איזושהי ירידה במניה, ואתמול אנחנו רואים איזשהו סימן ראשון, איזשהו סדק וכניסת כוח שורטיסטים
למעשה בפעם הראשונה. אם אנחנו היום נראה המשך, זאת אומרת נראה גם היום ירידה במניה הזאת, אין ספק שהמניה הולכת לעשות תיקון טכני, ואפשר לעשות עליה איזשהו שורט קצר, רק תזהרו, המניה הזאת היא מניה חזקה מאוד, ויכולה בבת אחת לחזור ולעלות. לכן אני מדבר יותר לגבי מסחר תוך יומי, או לטווח ממש ממש קצר, ירידה, תיקון טכני, ולאחר מכן באמת צריך לחפש את המקום להתחבר למניה ללונג. כל מי שסוחר על מניות מארצות הברית, ומעוניין במערכת חזקה, אמינה, עם עמלות נמוכות, מוזמן כמובן ליצור איתנו קשר בכתובת שמופיעה כעת על המסך. בואו נעבור כעת לניתוח מניות מישראל. על המסך אנחנו רואים את מערכת המסחר של TradeOne עם מערכת הגרפים החדשה. אנחנו רואים כאן את מניית טאוור. טאוור, אני מנתח אותה כמעט כל שבוע. אנחנו מחכים לרמה מסוימת שטאוור תגיע אליה. בואו נתקדם, נוכל לראות את זה טוב יותר. נוסיף כאן קו אופקי ברמה שכאן, אזור 4,760, 47 שקלים ו-60 אגורות. טאוור מגיעה לזה ממש עכשיו, זאת רמה מאוד חשובה. ברגע שטאוור תעבור את הרמה הזאת, מן הסתם אנחנו נקבל איתות טכני ללונג. מזרימת הכסף נראה מצוין, יש כניסה של כספים בטאוור, וכעת כל מה שצריך להמתין כמובן לפריצת הרמה הזאת. בשבוע שעבר ניתחתי שלוש מניות, ניתחתי את מדיסרון, את קנון ואת מזור. מזור כידוע קיבלה שטאפ מאוד חשוב שהקפיץ את המניה בעשרות אחוזים. כמובן שאת ההודעה הזאת לא יכולנו לראות לפני, לא היו איזה שהם סימנים מקדימים על הגרף, גם זה קורה. מניית מדיסרון, אם נעיף עליה מבט רק כדי שנוכל להתעדכן, נוסיף את המניה כאן על הגרף. מניית מדיסרון צריכה לעבור כאן רמה מאוד חשובה. ברגע שתעבור את זה, אני משוכנע שהיא תמשיך לעלות. סך הכל המניה נראית מצוין, הן מבחינת מזרמת הכסף, הן מבחינת ההתנהגות לאורך כל הדרך. התיקון האחרון שהיא עשתה הוא תיקון סביר בהחלט. בואו נסתכל על הרמה החשובה. אנחנו מדברים על אזור 15,150 שקלים למניה. ברגע שהיא תעבור, גם מדיסרון תהיה איתות קנייה. המניה הבאה שאני רוצה להסתכל עליה, מניית פרוטרום. בואו נסתכל. פוטרום מציע דוח מצוין עם הכנסות C. בואו נסתכל האם זה תואם למה שאנחנו רואים על גרף המחירים. אנחנו יכולים לראות שבפוטרום יש לנו פה שני קווים חשובים. קו אחד, קו תמיכה. נוסיף את הקו באזור הזה. נדבר פה אזור 184 שקלים למניה. ואילו הקו השני, קו התנגדות, נמצא באזור שכאן, אזור 201 שקלים למניה. אנחנו רואים שהמניה סך הכל מדשדשת פה בחודש וחצי האחרונים. מצד שני, על מזרימת הכסף אנחנו רואים דווקא שיש כניסה של כספים. דהיינו, בזמן שהמניה עולה נכנסים הרבה כספים, בזמן שהמניה יורדת, כמו שאנחנו רואים כאן, לא יוצאים ממנה כספים. יש בכך כדי לתת איזושהי אינדיקציה מה חושבים המוסדיים על המניה הזאת. לכן האזור הזה, אזור 184 שקלים, אמור להיות כרגע אזור קנייה, כאשר מחיר הטעות עד 2% מתחת לרמה הזאת. למי שרוצה להמתין, יכול להמתין עד לפריצת רמת 201 שקלים למניה. בואו נעבור כעת לחלק השני ונפתח עם הגרף על הנפט. בפעם האחרונה שניתחתי את הנפט, אמרתי לכם שיעד הנפט אזור 48 דולר ו-30 סנט. אני לא נגעתי בקווים, הם נשארו מאז הסקירה האחרונה. אנחנו רואים כיצד בששת ימי המסחר האחרונים הנפט לא מצליח לפרוץ את האזור הזה של 48 דולר ו-30 סנט. אבל יש לנו פה דבר יותר חשוב. בחלק העליון אתם רואים את האינדיקטור OBOS, Overbought, Oversold, שמציין מצבי קיצון של קניות יתר או מחירות יתר. כאשר האינדיקטור הזה נכנס בין הקווים האדומים, הוא מסמן מצב של קניות יתר, של Overbought, מה שמעלה את הסבירות שעל הגרף אנחנו נראה היפוך כלפי מטה. כנ"ל הפוך, כאשר אנחנו רואים את האינדיקטור נכנס בין הקווים הירוקים, הוא מסמן מצב קיצון של מכירות יתר, אוברסולד, ואז הוא מעלה את הסבירות שאנחנו נראה היפוך כלפי מעלה. מה שאנחנו רואים כרגע, שהאינדיקטור נמצא במצב של אוברבוט, למעשה במהלך כל ששת ימי המסחר האחרונים, הפוטנציאל שאנחנו יכולים לראות כרגע מתנועה כלפי מעלה הולכת ופוחתת. יותר סביר שאנחנו נראה איזשהו תיקון כלפי מטה, וכניסה של האינדיקטור או שחרור הלחץ מהאינדיקטור כך שהוא ייכנס לטווח הנורמלי שלו. אם אכן הנפט אנחנו נראה אותו יורד, יש פה שתי רמות. הרמה המיידית שלו היא הרמה שכאן,
אזור 46 דולר ו-50 סנט. הרמה היותר חשובה שלו היא רמת 43 דולר ו-40 סנט. אפשר גם להעריך את קו המגמה העולה כפי שהוא מוצג כאן, עד לאזור הזה שפה. יכול גם לשמש לנו איזושהי אינדיקציה, כרגע הוא מתלקט כמו שאנחנו רואים ביחד עם הרמה הזאת של 46 דולר ו-50 סנט. אז כרגע יש איזשהו לחץ על הנפט, סביר שהוא יעשה איזשהו מימוש כלפי מטה. בואו נעבור למדד תל אביב 25. על המסך אנחנו רואים את מדד תל אביב 25 ביחד עם רצועות ג'ק בר. יש לנו 5 רצועות. רצועה מספר 1 מסמנת חולשה אקסטרים, רצועה מספר 5 עוצמה אקסטרים, באמצע יש לנו את רצועת הגבול שמציינת חיובי או שלילי. מעל הרצועה האמצעית המדד הוא חיובי, מתחת המדד הוא שלילי. 90% מהזמן הוא ינוע בין הרצועות 2 ל-4, ורק ב-10% מהזמן הוא יצא, ירד מתחת לרצועה מספר 2 או יעלה מעל רצועה מספר 4. כרגע כמו שאנחנו רואים, המדד נמצא על רצועת הגבול, הוא למעשה מדשדש בימים האחרונים. בואו נתקרב לתקופה האחרונה כדי שנוכל לראות את זה טוב יותר. כרגע רמת התמיכה שנובעת מהרצועה האמצעית עומדת על אזור 1407 נקודות. עד לפני יומיים היא שימשה כהתנגדות, כרגע היא משמשת כתמיכה. במידה ומכאן יוצא למעשה מהלך עלייה, היעד הבא של המדד יהיה לעבר רצועה מספר 4 שכרגע ממוקמת באזור 1436 נקודות. אני עושה שימוש ברצועות האלה בעיקר כדי לדעת האם המדד נמצא באיזושהי חולשה או באיזושהי עוצמה, וכמו שאנחנו רואים כרגע הוא די ניטרלי. בואו נסתכל על הגרף הרגיל. בגרף הרגיל הוא מחולק לשלושה, אנחנו רואים את גרף המחירים עצמו, מתחת את מעצמת הכסף ומעל את ה-OBOS. אז ה-OBOS כמו שאנחנו רואים היה במצב של מחירות יתר, ואנחנו רואים שהלחץ קצת השתחרר. אם אנחנו מסתכלים על מעצמת הכסף, אין כניסה של כספים, כבר תקופה ארוכה שמדד תל אביב 25 מתנהג בחולשה, בטח ובטח לעומת מדדי חול. בכל מקרה אין כרגע איזושהי כניסה של כספים, אנחנו נסתכל אחר כך על מדד הבנקים ואנחנו גם נראה שהחולשה מגיעה משם. כרגע רמת ההתנגדות החשובה 1436, וזה מתלכד עם ההתנגדות של רצועה מספר 4. עכשיו בואו נסתכל על מדד הבנקים. אנחנו רואים שמדד הבנקים יש בהחלט חולשה, והחולשה הזאת היא חולשה מתמשכת. כל הזמן יש לנו יציאה של כספים ממדד הבנקים, אפשר לראות את זה בתצורה שכאן, אפשר לראות את השיא פה, את השיא החדש שהיה, ואפשר לראות שעל מצבת הכסף קיבלנו בדיוק ההפך. זאת אומרת, כל הזמן יש לנו יציאה של כספים ממניות הבנקים. אז גם במדד הבנקים אין כל חדש, רמת התמיכה אזור 1260. בואו נסתכל על המדד הכללי. המדד הכללי נותן לי אינדיקציה הרבה יותר טובה על מה שקורה, על הכיוון בבורסה הישראלית. המדד הזה מורכב מכל המניות שנסחרות בבורסה, והוא למעשה הראשון שמתריע אם יש איזושהי בעיה. כמו שראינו בסקירות האחרונות, המדד הכללי סך הכל מייצר מגמה יורדת, קלאסית, מהמובן הזה שכל שבירה של תמיכה הופכת להתנגדות. ראינו את זה באזור שכאן, שבירה של תמיכה, לאחר מכן חזרה ואישור הרמה הזאת כהתנגדות. בפעם השנייה ראינו כאן את השבירה של רמת התמיכה הזאת, ושוב פעם חזרה ובדיקתה הפעם כרמת התנגדות. ולאחרונה ראינו כיצד המדד חוזר ובודק כאן את התמיכה, אבל לא שובר אותה. לכן יש פה שתי אפשרויות. אפשרות השונה שהוא יחזור לעלות עד האזור שמיוצג כאן, אזור 1150, מה שמקביל לאזור 1480-1500 במדד תל אביב 25. אפשרות שנייה שיחזור לבדוק את הרמה שכאן, נוסיף פה את הקו, האזור הזה, ואנחנו מדברים פה על אזור פחות או יותר בין 1440 ל-1450. אבל שבירה של הרמה הזאת תבהיר לנו בצורה חד משמעית שהבורסה הישראלית נמצאת כל הזמן במגמת ירידה. עכשיו בואו נעבור למדדי חול ונסתכל על הדקס הגרמני. בדקס הגרמני אין שום שינוי, זאת אומרת אם אנחנו מסתכלים על השלושה שבועות האחרונים, אין שינוי. רמת ההתנגדות נשארה או נותרה 10,000, רמת התמיכה פחות או יותר 9,800, האזור של הגאפ פה שאנחנו רואים, אם אני אשים כאן את הקו על הרמה התחתונה של הפער, אנחנו רואים כיצד הרמה הזאת משמשת כתמיכה, אזור 9,800,
אבל הדשדוש הזה בסופו של דבר אמור להתפרץ לאחד הכיוונים, בין אם למעלה, בין אם למטה. אם אני מסתכל על מה זה מטה כסף, אני לא רואה פה נגיד יציאה מסיבית של כספים או כניסה מסיבית של כספים, משהו שאני יכול ללמוד מה יהיה הכיוון. אם אני מסתכל על ה-OBOS, אני רואה שסך הכל הוא ניטרלי, אין איזשהו לחץ, הם יכולים להמשיך ולדשדש בצורה הזאת. אין הרבה מה להרחיב על הדקס הגרמני. בואו נסתכל על ה-S&P 500. ה-S&P 500 בדיוק כמו הדקס הגרמני, גם כן בתנומה כרגע, היה במצב, ה-OBS היה במצב של אוברבוט, של קניות יתר. אפשר לראות שהלחץ קצת השתחרר. מבחינת מה זרמת הכסף, אין פה גם כן איזשהו שינוי, ואין כרגע איזושהי דרמה מהכיוון של חול. זאת דרך אגב גם הסיבה למה אנחנו לא רואים איזשהו איתות מרובוט המדדים. תקופה מאוד מאוד ארוכה שאנחנו לא רואים שום תזוזה בחול, לכן הפוזיציות עדיין נותרו ניטרליות. אני מזכיר לכם שרובוט המדדים, שירות חינמי לחלוטין, מיועד למשקיעים לטווחים ארוכים. ברגע שאחד המדדים מעוטט על חולשה או על עוצמה, אני מדבר על טווח בינוני וארוך, אנחנו נקבל איתות על כך מהרובוט. כרגע, כמו שאנחנו רואים, אין שום שינוי. אם אתם רוצים להיות מנויים על השירות הזה, כל מה שצריך לעשות הוא פשוט להיכנס לכתובת שמופיע כעת על המסך, להירשם, וברגע שיש שינוי, תקבלו את ההודעה על כך ישירות לאימייל שלכם. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, שמחתי להיות איתכם, מאחל לכם רק רווחים, ונתראה בסקירה הבאה.